גמרא במסכת שבת שאומרת שאולה היה מגיע, גמרא שבת במסכת בדף י"ג, אולה היה מגיע מהישיבה לבית. עכשיו מה הוא היה עושה? כשהיה מגיע לבית כתוב שהיה מנשק את האחיות שלו. טוב, אז יכול להיות בצורה מכובדת וזה, אז תן יד לאחותו, זה בסדר. אבל כתוב בגמרא שהיה מנשק את האחיות שלו בחדיו, דהיינו בחזה. זה היה אולה נוהג. אז אומרת הגמרא, ופליגא דידי, הוא בעצמו אומר שאסור לעשות כן. פליגא דידי, אז הוא אומר, התוספות, אז איך הוא בעצמו כן היה עושה את זה? אם הוא סבר שאסור לעשות כן, אז איך הוא בעצמו כן היה עושה את זה? אומר התוספות, אומר התוספות בסרט שבת בדף י"ג, אומר התוספות בדף י"ג, אומר התוספות דף י"ג, פליגא דידי, והוא היה יודע בעצמו שלא יבוא לידי ערעור שצדיק גמור היה. הוא יודע בעצמו, הוא לא יבוא לידי ערעור, הוא צדיק גמור, אז אין לו, אז למה בכל זאת הוא עושה את זה? זאת אומרת הגמרא, התוספות, כמו שראינו במסכת כתובות, שרבד בר אבא מרכיב לכתפי, הוא היה מרכיב את הכלה על הכתפיים ומרקד איתה. אמרו לו רבנן, תלמידיו אמרו לו, מה אנחנו לעשות כן? אז אמר לו רבד בר אבא, אמר לו, אידמיה לכון כי כשורה, אם היא דומה ביניכם כמו שאתם מרימים קורה על הכתפיים לחיים, אז מותר לכם לעשות את זה. זאת אומרת שיש מושג כזה שיש צדיקים שאין להם שום ערעור ומרגישים בכל הנושא הזה אין להם שום כוונה לתאווה, ובכל הנושא הזה מרגישים כאילו זה קורה. הביטו אל אברהם אביכם, שרה תחוללכם, מרכבת בור נוכרתם, שהאבות הקדושים זה היו סלעים ובור, זה לא היה חסר הרגשה. אז יש נשמות כאלה שהם זוכים להיות חסר הרגשה, אין להם שום הרגשה בדבר הזה בכלל, כלום, מרגישים, מרימים איזה מסע על הכתפיים. הזוהר בדף ק"ב מביא, דף ק"ב זוהר, בדף ק"ב הוא מביא שהרב יוסף בא לבבל, והוא וראה שם בחורים שהם פותחים את העיניים ברחובות איפה שישנם נשים יפות, והיו מסתכלים, הולכים ומסתכלים. אז רב יוסף אמר להם, מה, אתם לא מפחדים מיצר הרע? אתם לא מפחדים מיצר הרע? אז אמרו לו, לא, אנחנו לא מפחדים מיצר הרע. אנחנו לא באנו מקונדיטון בישה, אנחנו באנו מקונדיטון קדישה. אנחנו באנו מתערובת קדושה. ההורים שלנו קידשו את עצמם והמשיכו לנו נשמה קדושה, אז אין לנו שום פחד מזה, אין לנו שום הרגשה בדברים האלה. הולכים ברחובות עם עיניים פתוחות ואין לנו שום הרגשה בדברים האלה בכלל. אז נשאלת השאלה, אז מה לגבי אותם קדושים, אז מה בעצם הניסיון שלהם אם הם נולדו באופן כזה? אז הגמרא מביאה במסכת קידושין, מביא את זה רבנו בתורה א' בחלק ראשון, הוא מביא שהאדם צריך להגיע, חלק שני בתורה א', רבנו אומר שהאדם צריך להגיע בדרגה שלו בעבודת השם למעלה מדרגה של מלאך.
אבל מה? רוצים להיזהר מקנאת המלאכים. מה ההבדל בין קנאת סופרים לבין קנאת המלאכים? קנאת סופרים זה שאדם מקנא בחבר שלו והוא רוצה להתעלות כמוהו, אבל אין שום כוונה ועין צרה עליו להשפיל אותו ולהפיל אותו, אלא הוא רוצה להיות כמוהו. זה קנאה טובה, זה קנאה בריאה. אבל יש קנאת המלאכים שזה כבר קנאה לא טובה. כל התוכניות שלהם זה רק להפיל את השני. כמו שהגמרא אומרת בפסחים, ששאל אותו גוי, שאל אותו, איזה עם אנחנו? לא כמו עם שלכם. אנחנו שומרים עליכם ומגינים עליכם. תראו אתם מה מסובר בתנ"ך, איך שיואב הרג אנשים ובני שמוע חמים, ואנחנו לעומת זאת שומרים עליכם. אז אמר רצונך שאחד התלמידים שלי יענה לך? לא כן. אז קם רבי יושעיה ואמר, כי אתם באמת לא מוצאים עצה מה לעשות. לא שאתם כאלה רחמנים ואהובים, אתם פשוט לא מוצאים עצה מה לעשות. ואומרים, מה נעשה? להרוג את כולם, הם לא בידיים שלכם, הם מפוזרים בכל העולם כולו, עם ישראל. להרוג את אלה שנמצאים אצלכם, יקראו לכם על חוצה קטיע. לכן אתם לא רוצים להזיק לעם ישראל, אבל לא מצד הרחמנות שלכם. אז אמר לו, רומאי נשבע בעבודה זרה שלו, אמר, גפא דרומאי, באה נחתינן ובאה סלקינן. זה כל המחשבה שלנו, זה רק איך להתפטר לעשות את הפתרון הסופי, מחשבה של היטלר, זה כל המחשבה שלהם. זה הייתה אותה בחינה של אותו זה שהייתה לו תינה בלב. באה נחתינן ובאה סלקינן, שכל המחשבה שלו זה רק על זה, זה לא שיבקשו ממנו איזה דבר חסד או משהו וזה. יכול להגיד לך שאפילו שאין לו זמן, אתה יכול לבקש ממנו איזה משהו, יכול להיות שיגיד אפילו אין לו זמן, אבל הדבר הזה הוא יכול לאבד ממון, את הזמן, את הכוח, את הגוף, את הנפש, את העולם הזה, את העולם הבא. באה נחתינן ובאה סלקינן, וזה כל המחשבה שלו. מי שנכנס לתסבוכת הזאת של מחלוקת על הצדיק, רחמנא ליצלן, הוא מסבך את עצמו וכזה, אז זה נאמר כל בעיה לא ישובון. הוא נכנס לכאלה העמקים, רחמנא ליצלן, באה נחתינן ובאה סלקינן, יהיה מוכן לאבד את הממון שלו, את המוח שלו, את הגוף שלו, את הנפש שלו, את כל כולו, להתאבד, כפשוטו, ממש להתאבד על אז רבנו אומר שהאדם צריך להגיע לדרגה כזאת שהוא צריך להיות מעל המלאכים. אבל מה הוא צריך להיזהר מקנאת המלאכים? כי המלאכים יפילו אותו, ירצו להפיל אותו. מה העצה שלו? להתקשר לשורשי הנשמות. אומר רבנו, בוא נתחפש את זה, אני לא יכול לחפש את זה, תקופי דבט על רבי יוסף. אז רבנו אומר שמה שהעצה שלו היא להתקשר בשורשי הנשמות. אז רבנו מביא שם מעשה, מבוא במסכת קידושין, דף פ"ב.